בוגדת! בוגדת! מה זה? בוגדת! תעיף אותה מפה! תעיף אותה מפה! אל תעיף אותה! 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 מה אתה רוצה? אל תעיף אותה! תעיף אותה מפה! אל תעיף אותה! תעיף אותה מפה! אל תעיף אותה! איפה את אלה שמתנגדים לה? איפה את אלה שמתנגדים לה? אבל אין מה שהם עשו! ביום כזה לעשות דבר כזה! מדבר את המגרים! אורן! אורן! תיום כבצה! אתה ריבולה יום הזיכרון ה-76 במדינת ישראל התאסף העם להתייחד עם זכר בניו אין לך בושה אלוהים ישמור האלוהים שלך שישמור זאת בושה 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 שאתה עומד פה חיילים גנב! גנב! משתמט! גנב!